שלום לכם גבירותיי, שלום לכם רבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו ערוץ טוב, איחולי להנאה שלמה שלכם, ואנחנו נמצאים עם פרשננו הפוליטי, חיים רמון, שלום לך, השר לשעבר חיים רמון. תודה לך שאתה איתנו. שלום. ולכל צופינו הנאמנים והעיקרים. אמן סלע ישתבח שמך. ועכשיו... שמו, לא שמי. חיים כבון ערוץ הלאה, קיבלתי כמה פניות באשר אליך. פנייה אחת, נזיפות קשות, למה אני קורא לך חיים כבון, אני פוגע בכבודך ומוזיל אותך בחיוצה באלה. דיברנו ואני נכון, אני אספר לך ששלחו לי הודעה אתמול. טוב, אחד, שניים, תשמע. קיבלתי הודעה מהרב אברהם סלומון, הרבי משטפנש, והוא כותב לי כך, חיים רמון צדק בכל נבואותיו לכל אורך הדרך של הפרשנויות, הוא עקב אחרינו, ואני עונה לו, אדוני, תשמע, חיים רמון לא ניבא מאומה, הוא ניתח ואלה היו תחזיותיו. תגובתך? זה שאתה אימצת את ההערות שלי, כל פעם אמרת מה אתה מתנבא, ואמרת לו, מה אני מעריך, ואני שמח מאוד גם על דברי הרב, שהוא דיבר על כך שצדקתי בערכותיי, ועל כך שאתה הפנמת שכל מה שאני עושה זה ערכות ולא נבואות, שמתבססות על עובדות, על ניסיון, על ידע וכדומה. יפה מאוד, אתה רואה, יש לך השפעה עמוקה עליי, ואני מאוד גאה בהשפעתך עליי, ועכשיו אני מבקש ממך, בטובך, תאמר לי, בנימין נתניהו רוצה או לא רוצה במהפכה המשפטית? אני אגיד כך, יש לי, לאור עברו, הוא היה האיש שהגן בכל כוחו ובכל נשמתו על המערכת והגדיר את פעולותיו ואת מפעלו, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק, ואמר, כן, והוא אמר על נתניהו שהוא היה המגן הגדול של שלטון המשפטנים או החוק על פי השקפתו, ויתרה מזאת, וכאשר הוא אמר, עכשיו הוא הסתבך, הוא במשפט, צריך לעשות אותו עסקת טיעון מקלה, כי זה במסגרת הכרת הטוב. ועכשיו הוא חזר, ובאופן מפתיע או לא מפתיע, התחום כמעט היחיד שהליכוד לא דיבר באופן רשמי, מה הוא הולך לעשות, היה התחום המשפטי. וגם עכשיו, הסיבה המרכזית, היא לא רק, אבל אחת הסיבות המרכזיות, שנתניהו מעדיף לא להיכנס לפרטים של מה יהיה במערכת המשפטית וכדומה, זה העניין, זה מכיוון שהוא לא סס לעשות את השינויים המתבקשים במערכת, ויש סימן אחד, אם יריב לוין יהיה שר המשפטים, סימן שהוא מינה שר משפטים שהוא לא שולט בו, שהוא תקיף מאוד, דעתן מאוד, אידיאולוגי מאוד, שיפעל לעשות את מה שהוא חושב, ומה שהוא חושב אלה דברים שגם בעיניי אפילו הם פה ושם מרחיקי לכת. אבל זה יהיה המבחן, ובוא נראה, אם הוא ימנה את יריב לוין, ויריב לוין יסכים, וכבר עכשיו יש הרבה ידיעות בתקשורת, שיריב לוין לא מוכן להיות שר משפטים, אם לא ייתנו לו לעשות את כל מה שהוא רוצה, והוא יסתפק במרכאות בתיק החוץ. אבל בואו נמתין כמה ימים, אני מעריך שלקראת אמצע השבוע הבא, סוף השבוע הבא, אנחנו נדע את הכל, נדע מהממשלה, אני חושב שנתניהו חייב להציג אותה ביום שלישי, אין שום סיבה מבחינתו לא להציג אותה ביום שלישי, בעיות בדרך כלל במסע ומתן קואליציוני הן נערמות, הן לא נעלמות, ולכן אני חושב שטוב הוא יעשה, בעיקר בקואליציה כל כך הומוגנית, ואחרי שהם קיבלו את השקפתו לעשות רק עקרונות ולא להיכנס לפרטים, אז עניין התיקים הוא עניין יחסית פשוט, בליכוד כל השמועות שאתה שומע על אי סביעות רצון ומרד וכדומה, זה מסביר את הבדיחה. אם לא תיתנו לי לאכול, אז אני אעשה מה שאבי עשה,
ובסך של דבר הם כולם ילכו, כל מי שיקבל משהו יגיד תודה, ומי שלא יקבל יישאר רעב ויחיה עם הרעב הפוליטי הזה. אבל הוא חיים. צריך להחליט בתיקים הבכירים. כן. למה לדעתך ביבי לא סס לשינויים במערכת המשפט? בסופו של דבר הנושא של שינויים, שאלה אם דרמטיים מאוד או דרמטיים ולא מאוד, לא חשוב כרגע. זה היה נושא מרכזי בכל המסוע הגדול של הבחירות בקבוצת הימין שלה. לא של נתניהו, הוא לא סיפתי על זה הגה. ששאלו אותו ולחצו עליו, אני יושב בפאנל עם שרון גל, שרון גל ראיין אותו, ודווקא לחץ אותו על זה, ולא עשה לו חיים קלים. והוא כמעט התרגז ואמר, אני צריך לחשוב ומה לעשות וכדומה, וכך הוא נהג כל השנים. אני לא רוצה להיכנס לתיאוריות קונספירציה, כעובדה זה מה שהיה, כל הסימנים במערכת הבחירות הראו שזה מה שיהיה, ועכשיו יש לו את המבחן הגדול, מי הוא ימנה לשר המשפטים? טוב, תגיד לי בבקשה, לפני שאני עובר לתגיד לי בבקשה, בקיצור, אתה אומר לי לנו, שימו לב למי שימונה להיות שר משפטים ותדעו מה ביבי חושב, לאור מי הוא שר המשפטים. יריב לוין, סיפור כן, אחד, לא יריב לוין, סיפור מישהו אחד. אחר, מישהו מהליכוד, מישהו אחר מהליכוד, שהוא יודע לשלוט בו יותר, וש... מה שהוא יגיד לו, הסיכוי שהוא יעשה הרבה יותר גדול, והם פחות אידיאולוגיים, אולי יותר פרגמטיים, אז יהיה מישהו שיתמנה, וכל השינויים יעברו דרך נתניהו, והם יעשו, אם יעשו באיטיות, צריך לחשוב, צריך להקים ועדות, לא חז וחלילה דוחים, פסקת התגברות, פיצול תפקיד היועץ המשפטי, נקים ועדה, וכל הסיפורים הללו, ובסופו של דבר, בסדר. זה לא יקרה חיים. בחצי שנה הראשונה, ולכן זאת הערכתי, לא נבואתי. אמרת שני דברים, אני רוצה לשדך אותם יחד בגלל תקצורת הזמן הנורא. שמע, אחד אמרת, ביבי חייב להציג את הממשלה עד יום שלישי, עוד אמרת, הם הסכימו על איזה מין עקרונות כאלה, ולא פירוט ולא הרחבת ההסכם, האידאי הרעיוני, תוכניות הפעולה וכיוצא באלה. אני לא שמעתי את זה. יכול להיות שהיום אני ספון כל היום באולפן, אז לא שמעתי. אני שמעתי שהם אינם רוצים. לא, אומרים לביבי, קודם הסכם, ואחר כך... מה אתה אומר? לא, אחד הפרשנים הפוליטיים אמר שיהדות התורה שבהתחלה רצתה הסכם מפורט, נכון. היא זו שוויתרה על כך, והיא טוב. תסתפק למשל במערכת המשפט. הממשלה תעשה את... תחוקק פסקת התגברות, נקודה. לא איזה, לא מתי, לא איך וכדומה. או היא תעשה שינויים במערכת המשפט, נקודה. והיא לא תפרט אילו שינויים עומדים לעשות. טוב. ולמה חייב ביבי להציג את הממשלה את יום שלישי? ומה יקרה אם זה ייקח עוד שבועיים? מה בוער לו? א', זה לא חייב. אבל זה נכון. אתה אמרת, זה, אני מצטט אומר, אותך. אני לא, אני אומר שהוא חייב. מבחינתו הוא חייב. זה למה? נכון מבחינתו והוא יכול. כי ככל שעובר הזמן, יש יותר, איך אמרת לך, הבעיות נערמות, הן לא נעלמות, ואנשים מתבצרים, ואנשים נכנסים לפינות, ועולים על עצים. ואם עכשיו הוא בא ואומר, נניח, למר שמאל, תשמע, אני מציג ביום שלישי ממשלה, אתה מקבל תיק תחבורה מורחב, נניח. אז מה בדיוק סמוטריץ' יעשה? הוא לא יבוא להצביע? אבל אם זה לוקח יותר זמן, ויותר דברים, ויותר אפשר לעשות דברים, אני אומר את זה מהניסיון, אני אספר, ב-92 גם היה ויכוח כזה בין מקורביו של רבין. אני הייתי זה שניהל את המשא ומתן קואליציוני, ואני אמרתי לרבין, רבין, בוא, אנחנו מציגים את הממשלה ביום שבו מושבעת הכנסת, כי היה לנו רוב והכל היה בסדר. וכך היה. והדבר הזה חסך הרבה צרות אחר כך, גם ככה היה לנו צרות, אבל כשהיה את הלחץ של הזמן, הבינו כולם שצריך להתכנס ולפתור את הבעיות עד אז. זה מה שהיה. ואותו דבר פה, יש לך בעיה סמוטריץ', אתה עומד על תיק אוצר או ביטחון, לא ברור למה, אני לא נותן לך לא את זה או שאני נותן לך את זה, אבל ההחלטה בימים האלה, וההחלטה בעוד שבוע או בעוד שבועיים או בעוד שלושה, תהיה אותה החלטה, וחבל שהמדינה תישאר, גם מבחינה אפילו ממלכתית, אנחנו 4 חודשים בממשלת מעבר,
ואנחנו צריכים להוסיף עליה עוד שבועיים, שלושה, ארבעה, ושיתחילו לעבוד, צריך כבר סוף סוף להתחיל לעבוד, גם זה איזשהו שיקול, מה טוב למדינה, מוזר, אבל שיקול. מין מוזר כזה, נכון. חיים, אני לסיום רוצה לקחת אותך אל ארץ הקונספירציות. ואני יודע שאתה אוהב את זה מאוד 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 מאוד, בעיקר אתה אוהב להגיד לא ולא, אבל אולי כן, אולי כן, בוא נבחן את זה. שמע, אני לפתע פתאום עברה בי קונספירציה נאה כזו שאפשר עם סומן לנעוץ בשיניים, שביבי משחק מול סמוטריץ' משחק כפול, לא בפעם ראשונה בחייו, שמטרתו לאגף אותו ולשאיר את הציונות הדתית, תן לי רגע לגמור, חיים כן, תן רגע לגמור, ולשאיר, ולשאיר, ולשאיר. לא רוצה, אני חס על כבודך. יפה. הרי זה מוקלט, אתה תיראה מגוחך, ואני לא רוצה, אני פשוט דואג לך. אין שום סרט אחר. אין, אבל אני אגיד משהו חשוב על זה. אין שום סרט שלא קמה ממשלת 64, נקודה. כל מה שיקרה אחר כך, יכול לקרות, ייקח זמן. ואני אומר דבר אחד פשוט, גם למחנה הממלכתי וגם ליש עתיד. אתם הלכתם בסיסמה רק לא ביבי, בלי שום סיסמה ערכית. הגיע הזמן שתרדו עם זה, ואתם תבואו ותגידו, אנחנו לא מצטרפים לממשלה, לא בגלל רק לא ביבי, אבל עם כל השאר אין לנו בעיה. הפוך! הפוך גוטה, הפוך יש עתיד, הפוך מחנה מרתיד. אנחנו הבנו למעלה משני מיליון בני אדם הצביעו בעד ביבי, למרות שהם יודעים את כל מה שאמרתם עליהם, כולל המשפט. והם החליטו להצביע. תכבדו אותם, אל תכבדו את נתניהו, תכבדו את מצביעיו. תפסיקו לפסול את מצביעיו. ואחר כך תבואו ותגידו, אנחנו, יש לנו עמדות, וקווי היסוד של הממשלה הזאת, אנחנו לא יכולים לחיות איתם, ואנחנו לא יכולים להצטרף, זה להחזיר את הפוליטיקה הישראלית לשפיות. וחסכתי ממך את הבושה והקלון. את הבושה לא חסכת, אולי את הקלון, את הבושה, כי אני כבר אמרתי את התיאוריה, אתה שמעת אותה, ועל כל פנים חיימקה, היה שווה מאוד להתבייש בבושה הגדולה, אתה יודע למה? כי העלית הרעיון מרתק ביותר ביותר, ויש לומר אף אורגינלי, מה אכפת לך חטפת עוד מחמאה? במילה אומרים שאנחנו עסוקים במחמאות. חיים רמון, מעניין מאוד, הרעיון האחרון מרתק מאוד. אז תודה רבה לך, חיים רמון, פרשננו הפוליטי, ואנחנו נמשיך ונתגלגל. תודה, ערוץ טוב, שלום לכם. תודה רבה, שלום לכם. שלום ולהתראות. תודה, שלום ולהתראות. ביי ביי. שלום, שלום ולהתראות.